שלום לכולם, הגעתם לשיעורים של Grace Design והפעם נראה איך לשרשר טקסטים בצורה נכונה. יש לי פה קובץ עם הרבה טקסט, אני אלך לתפריט פייל, Place ואני אעבה אותו למסמך קובץ Word שנקרא הרבה טקסט. האפשרות Show Import Options מסומנת, אני לחץ על Open ואני אבדה שהאפשרות Remove Styles and Formatting from Text and Tables תהיה מסומנת, כדי שלא יבואו לי כל מיני סגנונות שאני לא רוצה והטקסט יבוא בצורה נקייה. בוא נעשה OK והסמן יטען בטקסט, וכדי להכניס את הטקסט אני אלחץ קליק בפינה של ה-Margins. אפשר לראות שהסמן משתנה לצבע לבן, שולש לבן במקום שחור, ואני אתן פה קליק. באזור של המרג'ינס הזה הטקסט נכנס ואפשר לראות פה פלוס אדום, זה אומר שיש לנו עוד הרבה טקסט. אני אלחץ על הפלוס האדום הזה עם הסמן עם החץ השחור, Selection Tool, והסמן שוב נטען בשאר הטקסט. אני יכול ללחוץ פה קליק והטקסט ישורשר לתיבת טקסט נוספת שתיווצר באזור המרג'ינס. בואו נלחץ פה קליק ונוכל לראות שהטקסט משורשר. אפשר לראות את החוט הזה שעובר מכאן לתיבה הבאה, מסמן היציאה של התיבה הראשונה אל סמן הכניסה של התיבה השנייה. כדי לראות את החוטים שמחברים אפשר לסמן באפשרות View Show Text Threads, כרגע זה ב-Hide Text Threads כי אנחנו כבר רואים אותם. אוקיי, אני רוצה להמשיך לשרשר את הטקסט הזה לדפים נוספים, אני אצור דף חדש, נגדיל אותו ואני אלחץ שוב על סמן היציאה של התיבה האחרונה, יטען את הטקסט, והפעם אני אלחץ על מקש Alt כדי לפני שאני מכניס טקסט חדש, והפעם אני אגרור את הסמן כדי ליצור תיבת טקסט. ושימו לב מה קרה, זה לא התחיל מהתחלת המרג'ן, זה קצת מעצבן. אני אלחץ על Ctrl Z כדי לבטל את הפעולה והסמן שוב טעון בטקסט. אני אלחץ מפה, זה הנקודה שבעצם הוא מתחיל ועכשיו הוא מדויק, ובוא נגיד שאני רוצה תיבה בגודל כזה. אוי, שכחתי לחוץ על Alt, בוא נחזור אחורה, Ctrl Z, הנה Alt. ברגע שאני לוחץ על Alt, תראו איך הסמן משתנה שם, זה בלי Alt, זה עם Alt. ואני אגרור שוב, אני לא עוזב את ה-Alt, אני עוזב את העכבר והסמן שלי עדיין טעון, ואני יכול להמשיך ללחוץ כדי ליצור תיבות טקסט. וככה אני לא צריך כל פעם לסמן את ריבוע היציאה וריבוע הכניסה של תיבה אחרת, ואני יכול להמשיך ליצור תיבות טקסט משורשרות. וכולי. בואו נבדוק, אני אצא רגע מזה, אני אקח את החץ השחור ואני אסמן את אחת התיבות, ואפשר לראות שהתיבות כבר משורשרות ביניהן. אוקיי, מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להמשיך לשרשר את הטקסט, אבל כשהטקסט יגיע לקצה ה-margins ולא יישאר לו מקום, הוא ייווצר דף נוסף בעצם. אז בואו נראה את זה. בשביל זה אני אלחץ פה, אבל עם מקש Shift. אפשר לראות שהסמן נראה אחרת כשהשיפט לחוץ, וזה אומר שדפים נוספים ייווצרו בצורה אוטומטית. אני אלחץ פה כדי להכניס עוד תיבת טקסט. ושימו לב שנוספו לנו פה עוד דפים 4 ו-5. בואו נעבור אליהם. הנה שאר הטקסט. נלחץ על אחת מהם ונוכל לראות שהטקסט משורשר כבר מפה לפה, ואלה הדפים החדשים שנוצרו. אני אבטל את הפעולה האחרונה כדי לחזור למה שהיה. דפים 4 ו-5 נעלמו. חזרנו לפה כשהסמן עדיין טעון בטקסט. הפעם אני אלחץ, אני אצור דף חדש בעצמי, ואני אלחץ פה בתוספת Alt ו-Shift ביחד, ומה שיקרה זה שהטקסט יתמלא עד סוף הדף, הוא לא ייצור דפים חדשים.
והטקסט שורשר, נוצרו תיבות מעצמן והוא שורשר עד שנגמר לה המקום, אבל לא נוצרו דפים נוספים. לצערי, בגלל איכות הוידאו, הגיוני שלא ראיתם טוב את השינויים של הסמן כשאני לוחץ על Alt או Shift או Alt ו-Shift ביחד. זה היה סרטון על אפשרויות מתקדמות של שרשור טקסטים. פעם הבאה נראה איך לנתק את השרשורים האלה. זהו, מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אתם מוזמנים לשרשר אותו הלאה.